יש כאן את זה, את הלמה הזאת, וכמו בפורטנייט גם כאן יש הפתעות. נו. בשביל להוציא את ההפתעות צריך לפרק אותה מכות. אלרועי, אתה מוכן? כן. 3, 4, תתחיל להבליט. רגע. תמיד איכשהו בסרטונים הילד בטעות פוגע באבא, איזה משהו, אלרועי, תשמור עליי, תיזהר עליי, הנה, זה רק זה לפגוע, טוב, אני תיזהר עליי. תיזהר על היד של אבא. תיזהר. יופי, חזר! וואו. יופי, עוד! חזר! עוד! רגע, תחיל עוד פוגע בי. חזק אתה, וואו, שברת את הסוכריה. זה, היא הייתה פעם שלמה.